ሲሄድም በእውነት ብዙ አላሰበም እንኳን እሱ መንግስትም አላሰበው በረጋ תמיד הוא היה רומנטי, הוא גבר רומנטי ממש, הוא עושה הכל. אני לא יודעת, אני עדיין מקווה שאולי הוא יחזור. ልጅነት እኮ ገልጫለሁኝ ጥሩ ልጅ ነው በእውነት ሙሉጌታን ያህል ልጅ ኮል ባውላ ማነለ ወደ በመት በርግጥ የልጅ ግም የለው ሙሉጌታ በጣም ጥሩ ልጅ ነው ሆዜር ኮል ምሽባሃ ኮል ጎረቤቶቻችን ሁሉ በጣም ጥሩ ነገር የሚሰራ לא סתם, הוא היה הכל. היה זה שמחנך, זה שצוחק איתך, זה שנותן לך מה שצריך מכה על הראש. הכי גדול היה בשבילי, זה העולם מולו, באמת. הוא לימד אותי, כאילו, בוא נגיד איך להיות אישה, כאילו לבשל בבית, לנקות, לסדר. הכרנו דרך ידיד שלי, חבר טוב שלו. הוא היה חמוד, הוא היה חייכן. היה לו, כאילו, ראיתי שמחת חיים. בן אדם שאוהב, בן אדם כיפי, הוא היה מצחיק. መጀመሪያ ወደ ምስጣራ መግባቱን ያልሰማሁኝ ምስጣራ መግባቱን የሰማሁኝ የሆነ ልብስ አምጦ ሚሊተሪ ልብስ ወዚህ እንዴት ነው ስንለው ወደዚህኛው ገብቻለሁ አለን አይ ልጅ ተገባ በኋላ እኔ ደስ ነው ያለኝ እንኳን ገባህን ያልኩት ግን שליאן נולדה בהתחלה לא ידענו תמיד כאילו לא רצינו לדעת שגילינו שיש לנו בת אז הוא אמר רציתי כאילו הוא לא רצה כמו כולם בן, הוא רצה בת ושהיא נולדה הוא היה הכי מאושר אחרי שהוא התגייס אז הוא היה עובד הרבה שעות ממש אז הוא היה חוזר הביתה הייתי אומרת לו טוב תתקלע תאכל לא הוא אומר לא עוד כמה דקות הוא היה מוריד את המדים כאילו את הג'קט והיה שוטף ידיים וישר רץ אליה ומשחק איתה, הייתי אומרת לו, מה, אתה לא עייף? כאילו, הוא אומר לו, לא, אני לא עייף, כאילו, אבל אני רואה שהוא עייף, אבל הוא לא בשבילה, כן, הוא היה שם תמיד. ለዘላለም ማረሰው ምክንያቱም ተጓደኞች ጋር ጓደኞችን አዝምኖ ጠርቶ ተቤቱ ሁሉ ለመግባት እየተደገሰ ያለ ይሄ ሚልካማ ተነሳ 6 לאוקטובר ישבנו עד שעה 3 בלילה. זה היה מסוג השיחות, עכשיו בדיעבד, אתה אומר לעצמך, זה היה סוג של שיחת סיכום. כאילו סיכם לנו את החיים שלו במילה אחת. הוא דיבר גם על הילדות שלנו, על כמה עברנו, על כמה שאני קצת הייתי בעייתי לו, בתור אח קטן. ואתה יודע, הוא היה מבסוט, כי הוא ממש היה מבסוט. קמנו בשבת לאזעקות. אז אמרתי לו כזה, תשמור על עצמך, כאילו, חיבק אותי ו... אתה יודע, אמר לי ביי, כאילו. זו הייתה השיחה האחרונה שלי איתו. ያው ጠፋ ብሎ ነህዱ ከዚያ ጀምሮ በ7 ጠፋሉ በ8 እንደዚህ ደግሞ መጣው ያው አላገኘ ነው ማለት አልተገኘም እየፈለግን ነው አሉና אני ואחותי בדיוק קראנו תהילים, אמרנו לפני שנה נקרא תהילים, נתפלל שנקבל בשורות טובות, ובדיוק כשפתחנו את התהילים, פשוט דפקו בדלת, פשוט לא האמנתי, אפילו היה קשה לבכות בשביל להאמין לזה, כאילו. טוב, מולו יתה באמת, יהיה, תמות כני על גוטרו, ምክንያቱም የሞትክበት በደረጃ ነው ለሀገሪቱ የተዋደቀ ሙሉጌታ ብቻ አይደለም ብዙ ኃያሎች ሞተዋል እነሱን ሁሉ ጊዜ እናስተዋሳቸዋለን በፍጹም አንረሳቸውም שהוא יחסר לי המון קשה לי לראות את עצמי לבד שהוא לא יראה את אליהו אני מתגעגע לשיחות איתו, צחוקים איתו, לשבת איתו ימי שישי אפילו סתם להתקשר, להרים טלפון, מה קורה? אני לא יודעת
אומרת, אני עדיין מקווה שאולי הוא יחזור.